אני רוצה לדבר על בעיות שמציקות לרובן המוחלט של אנשים. הבעיות האלה כוללות דליפת שתן לסוגיה, רפיון של דופנות הנרתיק וצניחת דופנות הנרתיק, יובש נרתיקי, כאבים בנרתיק, כל אלה בעיות שמציקות להרבה נשים, וחלקן הגדול עד היום לא זכו למענה כמו שצריך. לכל גיל יש את הבעיות שלו. יש נשים לאחר לידה שחוות שינויים במבנה הנרתיק, מתחילות לסבול מדליפת שתן בממץ, חוק, שיעול, ליטוש, קפיצה, ריצה, מה שנקרא בלשון העממית של פוקית רגיזה, דחיפות, קושי להתאפק, כמעט תכופה בלילה. זה יכול להיות בכל גיל, אבל ככל שהגיל עולה, אנחנו יודעים שגם השכיחות של הבעיה הזאת הולכת ועולה. יובש נרתיקי, בעיקר אנחנו חווים את זה בשתי קבוצות נשים, נשים לאחר לידה, מניקות, ונשים עם גיל המעבר, או שהוא ניתוחי בעקבות כריתת שחלות, או בעקבות מנופאוזה, הפסקת הפעילות של השחלות, בירידה ברמות אסטרוגן. אנחנו יודעים שלפחות 75% מהנשים סובלות מיובש, גירוי מקומי, הקצוץ, כאב, כאב ביחסי מין, שהבעיה הזאת רק הולכת ועולה ככל שגיל הנשים הולך ועולה. נושא נוסף הוא כאבים באזור מבוא הנרתיק, בעיה שנכון היום אנחנו לא יודעים בדיוק את הגורם לה, ולכן גם עד היום אין פתרון יעיל שיכולנו להציע לנשים. אנחנו מעריכים שלפחות 15% מהנשים סובלות מהבעיה הזאת. כל הבעיות האלה יכולות להיות בכל טווח גילאים. גם נשים צעירות סובלות מהם, והרבה פעמים הן קבוצה שיותר מתביישת שהן סובלות מזה, כי הן חושבות שזה בעיה רק של גיל מבוגר, ולכן הן לא פונות לטיפול. אבל זה כל טווח הגילאים יכול לסבול מזה. לגבי דליפת שתן במאמץ, עד היום הטיפולים שיכולנו להציע לנשים בגדול היה טיפול שמרני בפיזיותרפיה או טיפול ניתוחי. לגבי רפיון דופנות הנרתיק, בשלבים האלה יכולנו להציע עוד פעם פיזיותרפיה. ניתוח לא יכולנו להציע לאנשים האלה כי זה לא הייתה צניחה משמעותית שהתאימה לניתוח, אבל היום אנחנו יכולים לטפל בזה כבר בשלבים הראשונים עם טיפול בלייזר. לגבי יובש נרתיקי, הטיפול המקובל היום הוא טיפול באסטרוגן, הורמון מקומי לאזור הנרתיק והעירייה. הטיפול כרוך בשימוש שבועי בקרם שגורם לאי נוחות לנשים, הפרשות, החתמות. נשים רבות שוכחות בשימוש הזה, וגם לא פחות חשוב, נשים רבות פוחדות מטיפול הורמונלי בגלל פחדים מטיפול הורמונלי והקשר לסרטן. המטרה בלייזר היא לגרות ולגרום ליצירה של רקמות חיבור חדשות, כלי דם חדשים, כל אותם דברים שתומכים באזור הנרתיק, הסוגר של שלפוחית השתן, צמיחה של כלי דם חדשים. הטיפול נעשה בקליניקה של הרופא, ללא צורך בחדר ניתוח, ללא צורך בהרדמה או כל הלחוש מקומי. הטיפול לוקח כ-10-15 דקות, ללא כאבים, אי נוחות מינימלית של קצת הקצוץ בחום מקומי, חזרה מיידית לפעילות. מדובר בכ-3 טיפולים בפער של חודש אחד מהשני כדי להשיג את התוצאה הטובה ביותר. אנחנו מדברים לגבי דליפת שתן, דליפות שתן קלה עד בינונית, רפיון דופנות נרתיק ללא צניחה משמעותית של הנרתיק. לגבי יובש נרתיקי זה מתאים לכל אנשים, וכנה לגבי כאבים ממוקמים בסטיבוליטיס וולבודינה נקודתית, מתאים לכל אנשים. אנחנו לא נציע את הטיפולים לנשים בהיריון, עם חשד לממאירויות גניקולוגיות, דימומים בלתי מוסברים, זיהומים פעילים בדרכי המין. כל שאר הנשים מתאימות לטיפול הזה. כאשר בחרת את הפציינטית המתאימה, אתה יכול להגיע ל-80% הצלחה ושיפור בסימפטומים לאחר הטיפול. כמי שנתקל בהרבה נשים שסובלות מהבעיות האלה שנים רבות, אני פונה לכל הנשים לא לחכות, וכמה שיותר מוקדם לפנות להערכה ולטיפול, כי ככל שתפני מוקדם יותר, ההצלחה טובה יותר.